שלום לכולם, היום נלמד תתניא יומי ליום ו' תשרי שנה פשוטה. השיעור מוקדש לעילוי נשמת הרבנית הצדקנית הרבנית חנה, שהיום הוא יום ההילולה שלה, יהי רצון שבקרוב ממש נזכה לגאולה שלמה ולתחיית המתים, והיא בתוכם תכף ומיד ממש. בשיעור הקודם הסביר אדמור זקן שהיווצרות היש חייבת להיות באופן של יש מאין ולא בדרך השתלשלות הילה ועלול. בשיעור הנוכחי יסביר אדמור זקן שבעצם תחת הכותרת יש שנוצר על ידי יש מאין נכללו כמה וכמה דרגות, כמו שהזכרנו, יש הגשמי, יש הנברא ויש הנאצל, וכולם נוצרו באופן או התאבו באופן של יש מאין. אומר אדמור זקן, אנחנו בעמוד קופלה מתשורה ערבית מלמעלה אמצע הגירת הקודש חף. והנה ראשית היש הנברא, בתחילתו, אין הכלים דעשת ספירות דברי היצירה עשייה. ידוע שכל עולם מורכב מעשת ספירות, וכל ספירה מורכבת מאורות וכלים. אומר אדמור זקן שראשית היש הנברא הם הכלים של עשר ספירות שבכל עולמות בריאה יצירה עשייה. בנוסף לכך, גם האורות שמתלבשים באותם כלים מתחלקים לשלושה, הדרגות הנמוכות שבהם נקראים נפש רוח, גם הם נקראים יש הנברא. והם נבראו, גם הכלים וגם האורות האלה, בבחינת הנשמה, שזה האור, דרגת האור הגבוהה שמתלבש בכלים, נבראו מבחינת הנשמה שעשר ספירות דברי היצירה עשייה, שהיא עצמה נקראת אלוקות, ולא יש הנברא, ומהם נבראו הכלים ואורות נפש רוח שבעולמות בריאה יצירה עשייה. דרגת הנשמה הזאת שמתלבשת בעשר ספירות בריאה יצירה עשייה, שאלוקות ממנה נבראו, מכל מה שציינו, היא עצמה נוצרת והן הלמד כלים דמלכות האצילות. היא עצמה נוצרת מהלמד כלים שבעולם האצילות. זאת אומרת שבעולם האצילות, גם כן הספירות מחלקות לשתיים כלים, אורות וכלים, והכלים מתחלקים לשלושה, שזה פנימיות הכלים, אמצעות הכלים, חיצוניות הכלים, ובכל עשר ספירות, בכל הכלים שבהם זה יוצא למד כלים, הלמד כלים האלה שהם עצמם אלוקות, הם הופכים להיות הנשמה שמלובשת בעשר ספירות שבכל העולמות, שמהם נבראו הכלים והאורות נפש רוח שבכל העולמות בריאה יצירה עשייה. ממשיך את מאור זקן, אומר שגם באצילות יש מה שנקרא התאבות היש, זה נקרא כבר יש הנאצל. מחיצוניות הכלים, דעשר ספירות, דאצילות, שאין אלוקות, מה שציין, יהיו בגרמו, יהיו בחיוי. אז מחיצוניות הכלים, דעשר ספירות, דאצילות, שאין אלוקות, נבראו ההיכלות דאצילות, היכלות האצילות, הכוונה, היכלות דאצילות, הכוונה חיצוניות עולם האצילות, שמתלבש בהם מבחינת העיגולים דעשר ספירות, זאת אומרת, המקיף, החיצוניות של הכלים, מהם נבראו בעצם ההיכלות דאצילות, שלא נקראים מבחינת עיגולים, שהכוונה שמשפיע עליהם באופן של מקיף, הכוונה שלא מתגלה בתוכם, לכן נכללים תחת הכותרת יש. וגם גופות המלאכים שהתאבו בעולם האצילות, מחיצוניות הכינות עולם האצילות, גם הם מבחינת יש, כמו שכתוב, מלאכם ישים תהילה, מלאכם מדייקים, הכוונה לא מלאכים סתם, אלא מלאכיו, המלאכים שלו, כלומר המלאכים של עולם האצילות, גם בהם יש יש בהם חיסרון מסוים שאינם בביטול מוחלט, ומבחינת יש, שאומרים, אומר אדמור זקן, שאינם מבחינת ביטול לגמרי, כאילו לגבי אילתו, ולכן הם נכללים בדרגת יש, ואינם ביטול לגמרי, כל כמו העילול, העלול לגבי אילתו, שנוצר על ידי השתלשלות. אלא הם נצאו באופן של יש מאין. זאת אומרת, היש נאצל, היש הנברא, כל הדרגות האלה שציינו עכשיו, ההיווצרות שלהם היא באופן של יש מאין. שיהיה לכולם המשך יום נעים, גאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן.